מכתבים ברכת שלום. אנחנו נמצאים במכתב איגרת למד א', שור מספר 2. שאל בתחילת המכתב הרבש כמה דיוקים במגילה. א', למה אחר הדברים האלה שמרדכי מציל את המלך, גידל המלך את המן? היה צריך לגדל את מרדכי. שאלה שנייה, בשעה שאסתר אמרה למלך, נמכרנו אני ועמי, שאלה למלך, מי זה ואיזה הוא? הרי הוא ידע למה הוא שואל. עוד ג', מה שכתוב כרצון איש ואיש. אז אמר רבא, מי זה איש ואיש? מרדכי והמן. איך יכול להיות שיצא כרצון של רשע? דלת, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. הרי כתוב, וכל העיר שושן נבוכה. אז כולם ידעו, לא רק הוא. היי, כתוב, ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתם בטבעת המלך, אין להשיב. אז איך נתן אחר כך איגרות שניות? לבב, מה העניין שחייב אדם לבשם בפוריה עד אלו ידע בין אור המן לברוך מרדכי? וזין, כתוב השתייה כדת, אין אונס. מה זה כדת? הרי צריך לשתייה, אכילה מרובה משתייה. איך זה שתייה שתהיה אין אונס? מילה שאלות. והתשובות, אמר לנו שקודם כל צריכים להבין מי זה מרדכי והמן, מה זה איש ואיש. ואמר שמרדכי הוא בדרך של אמונה, והמן הוא בדרך של רצון לקבל לעצמו. אצל המן אין לו מעצורים. כשהתחילו לשתות, כבר נמשכו אחרי השתייה. זה נקרא השתייה כדת אין אונס. בהתחלה כשהתחילו לשתות. זה היה אין אונס, לא היה זקוק לבחינת השתייה. אבל אחרי שהתחילו, כבר נמשכו אחרי השתייה. שהוא כבר כרוך אחר השתייה, וכבר היו בבחינת אונס. התחילו באין אונס, אבל התחילו, המשיכו באונס. אם היו מקבלים את השתייה אין אונס, אז לא היו מבטלים את רצון מרדכי. שהוא רצון של אמונה. עוד למדו. שבקטן ותרש, אחרי שמרדכי מגלה למלך, כתוב, ויוודע הדבר למרדכי, ויבוקש הדבר, וימצא. זאת אומרת, אם כתוב ויבוקש וימצא, שהיה צריך לעשות איזשהו בירור מצד המלך. לאחר בירור תלו את שניהם, על עץ הדעת. אחרי כל הטרחה הזאת והיגיעה שעשה מרדכי, על ידי הבירור, ורצה המלך לתת שכר והוא הגיע, מה שהוא עשה בלשמה. ויש כלל, שלא יכולים לתת לתחתון אור, שהברכה היא סוג של אור, בלי שיהיה לו כלי, להכיל את אותו אור. מהו הכלי? הכלי הוא קו שמאל. ולכן הוא מגדל את המן. ולכאן הגענו. וזה עניין. וישב את כיסאו, או וישם את כיסאו, מעל כל השרים. כמו כן, נתן לו, לקו שמאל, את השליטה. היינו שכל עבדי המלך היו קוראים ומשתחווים לאמן. כי ציווה לו המלך
שהוא יקבל השליטה, וכולם היו משלימים איתו. מה זה כולם קוראים ומשתחווים? הקריאה, זה אומר קבלת השליטה. איך זה יכול להיות שכולם קיבלו את שליטתו? רוב כל העם חוץ ממרדכי. כי הדרך של המן מצא חן בעיניהם יותר מהדרך של מרדכי. וכל היהודים אשר בשושן קיבלו את שליטת המן, עד שקשה להם להבין את דעתו של מרדכי. הלא מבחינת ידיעה, יותר קל ללכת בדרכי השם יתברך. אז למה הוא מתעקש על מבחינת אמונה? כמו שכתוב ששאלו, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? כיוון שראו שמרדכי מחזיק בדרכו ללכת בדרכי האמונה, אז הם נפלו במבוכה. לא ידעו אם היא הצדק. והלכו ושאלו את המן, תגיד המן, עם מי הצדק? דיינו את המן שבתוכם, את קו השמאל, את רצון הגוף שרוצה לקבל תענוג. שאלו אותו עם מי הצדק, כמו שכתוב, ויגידו להמן לראות, היעמדו דברי מרדכי. כי יגיד להם אשר הוא יהודי. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, אתם יודעים למה אני לא משתחווה לאמן? כי אני יהודי. נו, אז מה? יהודי לא הולך אחרי הרצון לקבל. יהודי הולך אחרי אמונה. היינו שדרך יהודי היא שאכילה מרובה משתייה. שעיקרו האמונה. וזה כל היסוד. אם אין אמונה, אז כל החוכמה שתקבל היא לרעתך, היא לא לטובתך. וזה היה הפרה גדולה לאמן, שמרדכי לא הסכים לדעתו. מה הוא אומר? הוא אומר, אפילו הדת זה מדע. אפילו הקבלה זה לא אמונה, זה מדע. זה הכל הרצון לקבל. גם כשאתה לומד דברים רוחניים, זה בשביל שאתה תקבל מזה. ואומר להם, המן, מרדכי, סתם מבלבל אתכם. הוא רוצה לבטל את היותכם בני אדם. בן אדם צריך לחשוב, לראות מה טוב לו ולעשות. וכולם ראו את דעתו של מרדכי, שטען שרק הוא הולך בדרך היהודי, ודרך אחר. כבר נקרא עבודה זרה. וזה שאמר המן, וכל זה אינו שווה לי. בכל עת שאני רואה, אשר אני רואה את מרדכי היהודי, יושב בשער המלך. אומר להם, אני לא מבין אתכם. אתם הולכים אחרי מרדכי. מרדכי אומר, כל זמן שהטענה נשארת בלב, שהוא, רק הוא, רק דרכו, אישר של המלך, זה מרגיז את כולם. ואחרי הרבה זה מרגיז את המן. כי הוא לא נותן לו את השליטה. הוא לא מתכופף ואומר לו, אתה צודק. צריך ללכת בחיצוניות. ועם זה נבין מה שהקשינו. ששאלנו, כתוב מרדכי ידע. הלא כתוב, והעיר שושן נבוכה. אז אם העיר שושן נבוכה, למה אתה אומר לי שרק מרדכי ידע? אז כולם ידעו, אלא הפירושו. שהעיר שושן היו נבוכים ולא ידעו אם היא הצדק. אבל מרדכי ידע שאם תהיה שליטת המן,
בזה הוא ימחה חס ושלום את הכלל ישראל. היינו את דרך היהדות, כיוון שכל אחיזתו של המן היא בקו שמאל, דהיינו ברצון לקבל. אז מה הוויכוח? הרי כתוב אחרי רבים להטות. אם אחרי רבים להטות, ורוב העם אומר, צריך ללכת בדרך הזאת, אז למה אתה לא הולך כמו כולם? למה אתה צריך להיות יוצא דופן? וכל כך הרבה פגמים בגללך נעשים, אתה מביא חוסר אחדות לעם, וכולם כבר יוצאים מגדך. ומדוע פעל כך? כי האמין שזה מחזיק את היהדות. אז כל אחד יאמין במשהו אחר, וכך יחזיק את היהדות. הוא היה צדיק, הוא היה גדול הדור, והוא החזיק באמונה והציל את כל העם. אומר בעל הסולם ברוחניות, דווקא אחרי היחיד להטות, ולא אחרי הרבים. עוד כתוב שהמן הפיל גורלות על דרך שהיה בכיפורים. כמו שכתוב ביום הכיפורים, גורל אחד להשם וגורל אחד להזזל. מה זה הגורלות הללו? עניין גורל להשם הוא בחינת קו ימין, סוד חסדים, הנקרא אכילה, שעניינו אמונה. וגורל להזזל הוא סוד קו שמאל בעצם, שהוא מבחינת לא יוצלח לכל. וכל נמשכת מכאן. לכן נמשך מבחינת סיתום על האורות. כי הקו שמאל מקפיא האורות. גם אם יש חוכמה, אי אפשר להשתמש בה. למה? כי אין אמונה. אפילו שאתה מבין הכל, אבל אתה לא מאמין במחשבות הללו. מה זה להאמין? לקשור אותם למשהו גדול ממך. אין לך ערך כלפיהם, אם הם לא קשורות לבורא. ואז אתה לא מאמין בהם. ואתה לא מאמין בהם. באותן מחשבות. אז אתה לא יכול גם להביא אותם ללב. ואם יש לי מחשבה שגויה שבאה ללב, לאחר הזמן אתה רואה שאתה שוב לא מסופק. מת וחצית אהבתך בידך, מרגיש משהו חסר. ותשאלו, אבל גם האנשים שהולכים בדרך אמונה, מרגישים בלב שזה לא לגמרי זה. אז איך נדע לפי זה? אומר, אולי לא תדע לגמרי, אבל לפחות תוכל לכוון את עצמך לעניין אמונה. יש גם אמונה תפלה, וזה מאוד מבלבל. וגם אם אדם מאמין בלב שלם, והוא אידיאליסט, להיות שהיד, לפגוע באנשים, גם אז אמונתו יותר חזקה מהשכל. אז איך נדע אם זה אמונה נכונה או לא נכונה? אז יש כלל. ראשון, האם אתה מאמין בבורא? או שאתה מאמין בך? ופעם מחלוקת, האם זה ימין או שמאל? אם אני מאמין בבורא, אני שואל את השאלה, מה הבורא רוצה? לא ממה אני נהנה, מה הבורא רוצה? את השאלה הזאת בדרך כלל לא שואלים בני אדם, אלא שואלים מה יצא לי מזה. זו החלוקה הראשונית. לאחר מכן, כמובן שיש לנו עוד הרבה אתגרים אמוניים בדרך, אבל זו השאלה הבסיסית, העקרונית, כיצד אדם מנהל את חייו. ואם הוא לא מבין מה שהבורא אומר לו, זה עוד עניינים שצריך לברר. אבל אני מאמין.
כמה שאני חוויתי מבני אדם ומעצמי. כשאדם נמצא במצב רגיל, הוא שואל את עצמו מה טוב לי. וזה מה שמנהל את חייו רוב הזמן. ואפילו אם הוא רוצה לשכנע את עצמו ללכת בדרך אמת, הוא שואל את עצמו מה זה יעשה לי אם אני אלך בדרך אמת. לעתים יש לו כוח לעשות משהו אמיתי, כי הוא יודע שזאת האמת, אבל הוא לא ממש מרגיש ככה. הוא פועל למעלה מהדעת. למה? הוא פועל למעלה מהדעת. כי הוא יודע שהדעת שלו היא דעת של שקר. וללכת למעלה מהדעת היא האמצעי כדי להגיע לאמונה שתהיה אמונה אמיתית. ללכת למעלה מהדעת זה להפיל פור. וזה הפיל פור הוא הגורל. היינו שמפרש את מה שהפיל ומשיב, מה הפיל? פור. שעניינו של פור זה פי אור. ככה במבטא. פיר. לא יודע איך להגיד את זה אפילו בפולנית. שעל ידי הגורל להזזל, נסתתמו כל האורות. ונמצא שהפיל את כל האורות למטה. והמן חשב שצדיק יחיד ורשע ילבש. היינו שעל ידי העבודה שמרדכי עושה כל הזמן, ביחד עם הנלווים אליו, את השכר הוא ייקח. הוא אומר, אני אלך בדרך אמונה, אני אלמד תורה, אני אקום בלילה, בסוף יהיה לי, לאנוכיות שלי טוב. שאת כל גילוי האורות ייקח לרשותו. למה? כל זה היה מטעם שראה שהמלך נתן לו את השליטה. הוא אומר, אני רואה שכשאני מתחשק, פועל לפי החשק, אני פועל יותר בעוצמה, יותר בחוזק. ונתן לו את השליטה להמשיך אור חוכמה לבחינת למטה. וזו אחת הטעויות הגדולות. הטעות היא שחושב שאפשר לקבל במקום המשכה. לא יודע. שישנו הבדל בין מקום המשכה למקום קבלה. ולכן כשבא להמלך להשמיד את היהודים, היינו לבטל את שליטת ישראל שהוא מבחינת חסדים, ושיהיה מבחינת ידיעה מגולה בעולם, ישיב לו המלך, הכסף נתון לך. והעם, לעשות בו כתוב בעיניך, היינו בעיניים של המן. היינו לפי שליטתו שהוא שמאל וידיעה. והנה כל ההפרש בין אגרות הראשונות לבין השניות הוא במילת היהודים. אז עד לפה, הוא עונה על השאלה, מה זה הפיל גורלות? ומדוע העיר שושן לבוכה? העיר שושן לבוכה, כי הם לא ידעו אם היא הצדק. ומה שמרדכי כתוב ידע, הוא ידע אם היא הצדק. לא שהם ידעו או לא ידעו על עניין המן, הם ידעו על עניין המן. אבל הם לא ידעו אם היא הצדק. האם להרוג את השליטה הזאת של האמונה, שזה נקרא להרוג את היהודים? להרוג את דרך היהדות בעולם. והם לא ידעו, הם חשבו שזו היהדות החדשה, שזאת הדרך האמיתית. להפיל גורלות זה ללכת למעלה מהדעת. עוד רוצה לענות לנו על עניין האיגרות. איך אפשר שתהיינה איגרות חדשות? הרי מכתב שנכתב בטבעת המלך,
נחתם את הבת המלך. אין להשיב. איך כותבים עוד פעם אגרות? זה נראה בשיעור הבא בעזרת השם.